להכין את השיר האולטימטיבי לחתונה, זה לפעמים ממש גובה מחיר של ריבים ומלחמות עולם על העניין הזה. על טיפים לבחירת שיר אנחנו מדבר עם תומר ורד, שהוא אלוף המיקסים של ישראל ותקליטן הייצוג בתחרות הבינלאומית בלונדון. שלום תומר. שלום, מה העניינים? על הכיפק. תומר, יש לי תחושה שאנשים נצמדים לאיזה 5 שירים מוכרים שהם שמרו בחתונות אחרות, כשיש אלפי שירים מדהימים, ומשום מה הם לא מגיעים לחתונות, לא מככבים. מה היית ממליץ לזוג כשיעורי בית, לפני שהוא מחליט על השיר, מה הוא צריך לעשות? מה הוא צריך לבדוק? קודם כל, כשאנחנו מדברים על זוג, אז יש פה בעצם 2 אנשים, וכל אחד עם הטעם שלו. אם אנחנו יוצאים כבר מנקודת הנחה של 2 אנשים שונים, וכל אחד עם הטעם שלו, זה יכול לחסוך ריבים. במקום עכשיו שכל אחד לא יתפשר ויגיד לשני שככה זה צריך להיות וכו'. מחפשים איזה משהו שעל שניהם זה יהיה מקובל. עכשיו, הדבר הראשון בבחירת שיר, עוד לפני שמתחילים לחפש כזה באינטרנט בין כל מיני רשימות, זה פשוט להגדיר לעצמם איזה מסר הם רוצים להעביר לקהל באותו הרגע. האם הם רוצים שזה יהיה משהו שהוא קופצני וקליל ומאוד שמח לכניסה לחופה, או שהם רוצים למשל לרגש את הקהל ואפילו לשחות איזה כמה דמעות. ברגע שהזוג יהיה מגובש על מה הם רוצים, מבחינת הסגנון הכללי, לאו דווקא שיר, יהיה להם הרבה יותר קל להתחיל את החיפושים. כי פשוט אי אפשר למצוא משהו שאתה לא יודע מה אתה מחפש. אז באמת, בנקודה הזאת שאנחנו באמת לא יודעים מה לחפש, אולי אפשר במקום שיר אחד, אני זורקת את זה כרעיון, לעשות איזושהי מחרוזת של קצעי שירים מרגשים לחתונה, לעשות מין, אתה יודע, מין מחרוזת קצרה כזאת שמורכבת מכל מיני קטעים. מה אתה אומר על גישה כזאת? הכיוון הוא אפשרי, אני חושב שמחרוזת זה קצת בעייתי, כי כשאתה אומר מחרוזת זה כבר לפעמים יותר מ3 או 4 שירים או משהו כזה, ובסך הכל המשך זמן הליכה לתוך החופה הוא לא, זה לא יותר מדי זמן, זה בסך הכל איזה דקה או דקה וחצי עד 3 דקות, הכל. אפשר, מה שכן אפשר לעשות, שזה בכיוון של מה שהצעת, זה נגיד אם כל אחד מהזוג נכנס בנפרד, נגיד החתן נכנס עם ההורים שלו, אז אפשר לתת לו שיר, נכון, שיבטא את מה שהוא איש ומה שהוא רואה וכו'. ואז כשהקלה תיכנס, אפשר להחליף שיר. ואז אנחנו נותנים לכל אחד את האופי שלו בכניסה לחופה. דבר, עוד נקודה נוספת בעניין הזה, זה שהמון פעמים השירים הם הרבה יותר ארוכים מהמשך זמן כניסה לחופה. אז מה שאפשר לעשות זה פשוט לתת לדי-ג'יי לערוך את השיר ולהוציא מהשיר עצמו את הבשר, את החלק שהוא הכי חשוב מבחינתנו, שאותו אנחנו רוצים שהקהל ישמע, כדי שבאמת לא יתפספס. אז זאת נקודה חשובה. ובוא נסיים באיזה סיפור מצחיק, אם יש לך במקרה על איזה זוג שבחר שיר באמת ככה, יוצא דופן או מוזר אפילו, לחופה. כן, באמת היא שיש לי איזה משהו מדליק, של איזה זוג שבשביל שניהם זו הייתה החתונה השנייה, ואז הם באו לחפש את השיר בעצם סיום הטקס, ואיך שהם אמרו לי את זה, שזה הפעם השנייה שלהם, אז לי פשוט הבזיק, ידעתי מה השיר שלהם צריך להיות, ואז הצעתי להם שיקחו את שיר הפופ של בריטני ספירס, Oops, I did it again. כן. מעולה. ואז שהחופה שלהם הסתיימה, הגיעו אליי כמה אורחים שלהם, לשאול אותי, תגיד, זה במכוון השיר הזה? זאת אומרת, אנשים קלטו מן הסתם. זה היה זוג מאוד קליל. זוג מאוד קליל, שבחר משהו מגניב. אני באמת חושבת שככה, אם אנחנו נדבר עכשיו לגולשים שרואים אותנו, חבר'ה, אתם יכולים להיות יצירתיים ולעשות את זה הרבה יותר קליל ומצחיק אפילו ממה שאתם חושבים שזה אמור להיות, כן? מקודש ומאוד ומלא הוד ופאר. זה יכול להיות משהו מצחיק ומשוגע. טוב, עברת, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לך, היה לי כיף.